ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון טוטו אקו, מחזור 21, הפועל אקו מארחת את מכבי חיפה, אקו בלבן. זה טוב, נגיעה אחת, נגיעה שנייה, ואקו כובשת! 1-0 לאקו אלעל, להפועל אקו, והוכנבוים אומר תודה רבה לשמיים. איזה בריק כבש! לא, הנשיקות הן לקופיטוביץ'. קופיטוביץ', הזר, כובש. הבלם, הבלם. דגני, שחרר כדור טוב. הנה בא כדור הרוחב, ופלט. תשמע, הוא מתנהל כאילו הולך של, לטיול בטיילת של אקו. עוד שניים, שלושה צעדים מהירים, ויש לו את זה, הוא יכול להגיע לכדור. וזהו נטע לביא שמשחרר בעיטה חזקה, אבל לא מדויקת. עובר שחקן אחד, לוקח גם את השני. והכדור שלו, יש כאן... פנדל. פנדל! עבירה על פלט בתוך הרחבה. בואו נראה איך זה נראה. כן. כן, יש שם תפיסה. פלט הולך פנימה, ומכבי חיפה משיגה את השוויון. שער הראשון של פלט בקדנציה הזאת שלו במכבי חיפה היה במחזור הקודם נגד אקו. וואנוביץ' הולך אל הכדור, בועט אותו! החוצה! עוד כדור קרוב מאוד של אקו. ג'אבר, אומרניה כפות עושה את החדירה פנימה, מקבל בין שניים. הופך את זה לאמצע, ופלט! הכדור פוגע במישאלו ויוצא לקרן, התקפה טובה של מכבי חיפה. גילמור, מלול, דיין, גילמור, התקפה בנגיעה אחת, גילמור עושה את התרגיל על דגני, בכדור הרוחב, מי ישים את זה בפנים? עוד הזדמנות ועוד הצלה! מכבי חיפה נמלטת כאן משער פתוח. פעמיים הכדור עשה את דרכו לעבר המסגרת, הנה עוד הזדמנות גילמור, וגם את זה לפיטה לוקח. תשמע, הדקה האחרונה של אקו הייתה דקה של קבוצת צמרת. החל מהפס של מישאלוב שהתחיל התקפה נהדרת, התקפה ארוכה שעוברת דרך הרבה שחקנים, כדור שזז במהירות. כדור טוב! ואקו רושמת פעם שלישית במשחק הזה. כדור ששורק קרוב מאוד למסגרת. סייס שיר את בן דוד מאחור, בן דוד חוזר, עדיין לא מצליחים להוציא את הכדור לסייס שלוקח את הביתה, חלש לידיים של השוער לויטה, אבל באקו יכולים למחוא כפיים לבלגי הצעיר הזה, הוא עושה כאן דברים טובים. ג'אבר הולך על השער, עטר לוקח את הריבאונד, נותן את הכדור לשי בן דוד, עם כדור הרוחב ישר לידיים של עמוס. אולי זאת לא המילה האחרונה? זאת כן המילה האחרונה. הכדור בידיים של לויטה, שעוד ינסה להגיע למישהו מהאנשים הירוקים בצד השני. אבל עוד אחד מעשרות כדורים לא מדויקים של מכבי חיפה, ואדלר שורק לסיום. נקודה לכל קבוצה, אכזבה לכל קבוצה. אולי אקו צריכה להיות מאוכזבת יותר, כי היא הייתה טובה יותר והגיעה לה קצת יותר. קופיטוביץ' עם השער בדקה התשיעית, פלט, הדבר היחידי שמכבי חיפה הייתה מסוגלת לעשות היום זה השוויון שלו והנקודה הלבנה.